אריאל עידן מצטרף אלינו עכשיו. אריאל, מה מצבו של סלומון כעת? כן, אז חשוב לומר שאני משוחח בשעות האחרונות עם בני משפחתו של סלומון, שמאושפז בבית החולים בבאר שבע. שם אומרים לי שחל שיפור קל במצבו. הבוקר הוא אף העיר, התעורר לבדו, ואף למספר דקות פקח את עיניו. אז הוא שקע בתרדמה שוב, וכרגע הרופאים עדיין מנסים לייצב את מצבו ולהחזירו למוטב. אנחנו נקווה שבאמת החיבוק החם שהוא מקבל מעם ישראל, מחברי כנסת, מאנשי תקשורת, כל מי שרק נדרש בעניין הזה יוביל אותו קדימה. במשפחה אופטימיים מאוד לגבי עתידו, ואומרים שלאחר שהוא יצא מזה, התקווה היא שהוא יצא מחוזק מכל הסיפור הזה, ויפתח דף חדש במוסד אחר, ויתקדם כמה שיותר מהר, ויבנה את עצמו גם ברמה האישית, גם ברמה החברותית. ואנחנו כמובן נצטרף לאיחולים הללו, בתקווה שיהיה לזה סוף. אגב, צריך להדגיש שהכתבה הזו היא לא רק סיפור על ילד אחד מבאר שבע, אלא כתבה שצריכה להדד בכל מקום, בכל בית בישראל, גם אצל ההורים, גם בהחלט אצל המורים, להנחיל את העניין הזה של החרם, שלא יהיה דבר כזה במחוזותינו, ונקווה שרק תועלת יצא מהעניין הזה. כן, וכמובן אנחנו מאחלים לו החלמה מהירה, רפואה שלמה. איזה תגובות קיבלת על הכתבה מאז שפרסמת אותה אתמול? כן, אז אפשר לומר שהתגובות היו מאוד מאוד נלהבות, סוערות וכועסות ביחד. אני אומר לך, יונתן, לא הצלחתי לענות לטלפונים ולהשיב להודעות של אנשים. עד עכשיו לא חזרתי לאנשים שחיגו ורצו באמת להגיב ולבדוק ולשמוע ולסייע ולעזור בסיפור הזה. בהחלט אירוע מטלטל, סיפור מצמרר, שילד שמחליט לשים קץ לחייו ומשאיר מכתב התאבדות לאחר שהוא איבד את החשק לחיות, בהחלט אין לאדם ש... מסתכל, צופה בכזו כתבה ונשאר אדיש. ואני שמח שבאמת עם ישראל מתגלה פעם אחר פעם באישיות שלו, ביכולת שלו לחבק את הילד הזה. במקרה הזה נקווה שהוא יצא מזה מחוזק, בריא ושלם כמה שיותר מהר. בהחלט. אריאל עידן, כתבנו בדרום, תודה רבה.